בריטניה. טוב, ובכן, קהל קדוש, אם אפשר לקבל את תשומת לבכם, אני זקוק לתשומת. כן, זה חסכים מהילדות. כן. אז אם אפשר בבקשה להסתכל בספר שמות בפרק כ"ט. יש לכולם ספרים? יש לך ספר? אתה רוצה ספר? יש פה. ניסיתי, הוא לא רוצה. לא רוצה, בסדר, הוא לא חייב. מישהו עוד רוצה ספר? לא. אין פה, טוב. יש פה עודפים. כן, שמות פרק כ"ט. בעצם אנחנו סיימנו עד עכשיו את רשימת כל כלי המשכן ובגדי הכהונה. נכון? בגדי הכהונה הם מכוונים בעצם כנגד שני משכנים, מה שאני רגיל לכנות בשם משכן משה ומשכן אהרון. פרק כ"ט הוא... מה? כ"ט, מה הבעיה? זה לא מצחיק, זה כ"ט. יש לי כבר פה, אבל אני מחפשת. טוב. פרק כ"ט הוא... בבקשה, בשמחה. את רוצה עוד לך? פרק כ"ט מהווה כמין פרק מעבר. שהנטייה, אני אגיד הפיתוי של המורים בכל בית ספר זה לדלג עליהם. בגלל שהוא לכאורה אומר דברים משעממים לחלוטין, אבל יש לי עיקרון. כשהכתוב אומר דבר משעמם, סימן שהוא אומר משהו עמוק. שם הגנוזים הרעיונות. הבה נקרא. בעצם פרק כ"ט הוא מה שהקדוש ברוך הוא מצווה למשה לעשות לקראת חנוכת המשכן. כלומר, לא סתם בונים את המשכן ומתחילים להקריב בו קורבנות, יש צורך בהכנה. ההכנה הזאת נעשית על ידי קורבנות גם, כן? אבל הפעם אינם הקורבנות האלה שונים מכל הקורבנות כולם. מי שמקריב אותם איננו כהן. מי שמקריב אותם הוא משה. משה לא היה כהן, היה לוי. אחיו, אהרון, הוא הכהן, גם הכהן הגדול, הראשון בהיסטוריה. ודווקא אי אפשר שתתחיל העבודה של הכהנים בלי שזה יתחיל קודם כל במין העברת לפיד מכוח הכהונה כביכול של משה, שאחר כך הופכת להיות הכהונה של אהרון. וזה מה שנאמר כאן בפסוק א', אני מציע שנקרא את פסוק א', ולו רק בגלל שהוא הראשון. וזה הדבר אשר תעשה להם לקדש אותם לכהן לי. כלומר, כך אתה צריך לעשות. לקח פר אחד בן בקר, אולי בכלל, זה רק הערה קטנה על זה. משה היה ריכז בתוכו, באישיותו, תפקידים שונים. הוא גם היה כהן גדול, כפי שאנחנו רואים מהפרק הזה, אבל אנחנו גם רואים שהוא המלך. הוא היה השליט של האומה. אמנם האומה הייתה עדיין ללא טריטוריה, אבל היא פעלה כישות פוליטית לכל דבר. עשתה מלחמות, מסחר, בריתות וכדומה. אם כן, יש לנו כבר, הוא גם כהן גדול, גם מלך. גם שופט, לא? וגם היה שופט. באיזה מובן שופט? הוא היה כל הסנהדרין כולה. הרי הוא מינה את הסנהדרין תחתיו. זאת אומרת שהוא מקור הסמכות של המשפט. וגם הוא היה גדול הנביאים. כלומר, הוא ריכז באישיות אחת את ארבע המוסדות של השלטון העברי. שהן המלכות, המשפט, הכהונה והנבואה. ראשי תיבות, משכן. מלך, שופט, כהן ונביא. עכשיו, יש פה בעיה בדבר הזה. שבעצם הצורה הזאת של ניהולה, משכן, מלך, שופט, כהן, נביא. לפי ההלכה לפחות, לפי ההלכה של תורת משה בעצמה, הריכוז הזה אסור. אסור. מלך איננו יכול להיות כהן, כהן איננו יכול להיות מלך. פשוט לא. השופט איננו יכול להיות נביא, והנביא לא יכול להיות שופט. זה דומה לעקרון הפרדת הרשויות. מאיפה בא עקרון הפרדת הרשויות? לא, לא, המושג הזה, הפרדת הרשויות. דמוקרטיה מערבית. מונטסקיו.
מונטסקיו. נכון? לא שמעתם עליו? כן, כן. זה פרד ומשול, לא? מי זה מונטסקיו? מונטסקיו. אבינימני, אתה יודע מי זה? אבינימני. טוב. אתה משווה, מה? טוב, מונטסקיו היה פילוסוף בצרפת לפני 350 שנה. שהוא בעצם המציא את הרעיון, הוא כתב ספר רוח החוקים, הוא דיבר על הפרדת הרשויות. שצריך כל המושג הזה של רשות שופטת, רשות מבצעת, רשות מחוקקת, זה רעיונות שלו. עכשיו, מה הייתה המטרה של ההפרדה הזאת? למנוע עריצות. כלומר, ברגע שאדם מרכז אצלו את כל הסמכויות, או מגזר מסוים מרכז אצלו את כל הסמכויות, יש לחשוש שהוא ינהל את המדינה, לטובת אותו מגזר ולא לטובת כלל המדינה. לכן המציא את הרעיון של הפרדת הרשויות שהיום מקובל בדמוקרטיה המערבית. עכשיו, מאוד מפתה לומר שההפרדה הזאת שהתורה אומרת שכהן לא יכול להיות מלך, ומלך לא יכול להיות כהן, ששופט לא יכול להיות נביא, ונביא לא יכול להיות שופט, היא בעצם יישום קדום של הפרדת הרשויות. ואז יוצא שהתורה, משה הסתכל במונטסקיו וכתב את ספר התורה. אבל... אין מוקדם ומאוחר. אין מוקדם ומאוחר במונטסקיו. אבל איך זה צריך לתוכל לפתוח? אבל... שמלך לא יכול להיות... כן. זה גם הוא שאל. רומא, לא מאחוריה. ממש באותו זמן שאל. כן. מה, ההפרדה? לא, הרעיון של יתרו היה להקים סנהדרין. כן, היה הרעיון שלו להקים סנהדרין, במקום משה. המקור למשל זה כתוב, לא יסור שבט מיהודה. הוא מחוקק עם בן רגלה, מכאן שכהנים לא יכולים להיות מלאכים. או למשל, זה ש... אי אפשר לנביא להוסיף, כן, להוסיף על דברי משה, שנאמר, אלה המצוות. אלה המצוות מכאן שאין נביא רשאי להוסיף דבר מעטה. למדו את זה מכמה מקומות. מחוקק מבין רגליו זה אומר שגם מלך יכול להיות שופט, לא? או מחוקק. בקיצור, זה לא הנושא כאן. אפשר להאריך בזה, אבל באמת, זה יוציא אותנו רחוק מדי. אבל בואו ניקח את זה כנתון. כן? כנתון שלפי התורה, לפי ההלכה, אי אפשר לאחד את הרשויות. אבל המטרה היא שונה לגמרי, לא כדי למנוע עריצות, אלא כדי למנוע טעות אחרת, שנחשוב שהסמכות נמצאת באותו גוף, באותו אדם, באותו מוסד. כשהסמכות, לפי התורה, היא בידי הבורא. השם הוא המלך, כן? השם אלוהיכם, מלככם, כך נאמר בספר שופטים, נכון? לכן אין שום גוף אנושי, שום מוסד של החברה שיכול לרכז בתוכו את כל מוסדות, את כל סמכויות השלטון. כי סמכויות השלטון שייכות לריבונו של עולם. היוצא מן הכלל מבחינה זאת זה באמת משה. שמשה היה גם מלך, גם הסנהדרין, גם הנבואה, גם הכהונה בבת אחת. היה לו קשר ישיר עם הדור. אבל איך הדבר הזה התאפשר? פשוט מאוד. בימי משה אין שום סכנה שיחשבו שמשה הוא האלוהי. כי ההנהגה שהאלוהית היא כל כך גלויה בחיי המדבר, שלא עולה על הדעת לחשוב שמשה הוא האלוהי. למעט... מתי האפשרות הזאת קיימת? כשמשה נעלם. אז אמרו, תקום עשה לנו אלוהים כי משה נעלם. אבל עד אז אי אפשר. ברור? זאת אומרת... שהוא נעלם אחרי מותו? לא, שהוא נעלם בהר סיני שם, הוא לא חזר אחרי 40 יום ו-40 לילה. כן, במושגים אליליים. אבל ברור לא גלמות אלוהית כזאת בשבילהם. גם, אתה יודע, את כתוב ככה, וזאת הברכה אשר ברך משה, איש האלוהים. אז חז"ל אמרו, מה זה איש האלוהים? או איש או אלוהים, תחליט. אז אומרים, חצי עולמת האיש, חצי עולמת האלוהים. אז מה זה חצי עולמת האיש? זה אומר שיש יסוד אנושי באישיות של משה. יש חציו איש. שהוא מתערב, מדבק בחציו אלוהים. כמו יורם גאון. מה יורם גאון? שהוא גם יורם? שהוא חצי יורם וחצי גאון. חצי גאון. יפה. נכון. אין לך שניים הוא יורם. יפה. יפה. רגע, אבל... לא, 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 לא תנצחו אותי. כל כך מהר. כן? מה אתה אומר? אבל...
וזה מיוחד רק לו? השני חצאים האלה זה מיוחד רק לו? שאולי לעוד? רק לו. כן, טוב, אז זה צריך ללמוד, מה זה היסוד האנושי של האישיות של משה שהתערב כביכול בתורה, זה דבר מוזר. רגע, אבל איש אלוהים כתב רק על משה? לא. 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 כן, אבל הדרשה הזאת של חז"ל נאמרה רק על משה. יפה, כן, בשבילי. טוב, בואו נתקדם. על מי הוא נכתב בשביל? אחרי שהקדם, מה? על מי הוא נכתב בשביל? על כל מיני. למשל, בשמשון. שמה שהאימא של שמשון אומרת איש האלוהים אשר בא אלינו שישוב. זה מלאך, זה לא בן אדם. אבל בני אדם הם... לא, אלישע נקרא איש האלוהים. אלישע הנביא? כן, אלישע הנביא נקרא איש האלוהים. יש כמה מקומות. שהצרפתית קוראת איש האלוהים. הצרפית, כן. הצרפית, אבל לא הקדוש ברוך הוא מכבודו בתחום. גם פה לא כתוב שגם זה. לא, תורה זה נקרא הקדוש ברוך הוא נאמר. בסדר, אבל זה נאמר בגוף שלישי שם. זה כל פעם במשמעויות שונות. יאללה, אפשר להתקדם. לא, באמת. לא, אי אפשר ככה. נכון? זה מתקדם, נכון? טוב, אז אחרי כל ההקדמה הזאת שבה אנחנו ראינו את הדבר המוזר הזה, שמשה מרכז בתוכו את הסמכויות, בואו נראה איך הוא מתפקד ככהן. בסדר? אני שוב חוזר לפסוק א'. וזה הדבר אשר תעשה להם לקדש אותם לכהן לי. לקח פר אחד, בן בקר. ואלים שניים תמימים, ולחם מצות וחלת מצות, וחלות מצות בלולות בשמן, ורקיקי מצות משוחים בשמן, סולת חיטים תעשה אותם. טוב, יש פה תערובת של כל סוגי הקורבנות האפשריים, עולה, חטאת, שלמים, תודה, יש הכל. מי שמכיר את המרכיבים השונים של הקורבנות רואה שהכל נמצא פה. ונתת אותם על סל אחד, והקרבת אותם בסל, ואת הפר, ואת שני האלים, ואת אהרון, ואת בניו. מה המשך? להקריב. מה, להקריב? תערוב את בניו. תגיד תקרב, נכון? נכון. תקריב. אבל תקריב, זה נשמע שצריך להקריב אותם. לא, אני מברית. אוי, אוי. בית החול, מה, לא אל פתח המזבח. לא, אבל אתה... רחצת אותם במים, כאילו, במקום בא. אז ברור שאין הכוונה לשחוט אותם, אבל אפשר לומר שהפיכתם לכהנים בעצם הופכת אותם למין קורבן. הם כבר שייכים למוחלט. כן. אל אהרון ובניו תקריב, אל פתח ואל מועד, ורחצת אותם במים. ולקחת את הבגדים ולבשת את אהרון את הכותונת, ואת מעיל האפוד ואת האפוד. את החושן ועפדת לו בחשב האפוד, ושמת מצנפת על ראשו, ונתת את נזר הקודש על המצנפת, ולקחת את שמן המשחה, ויצקת על ראשו ומשכת אותו. כלומר, יש משתמשים בשמן, שמן המשחה, אגב, עוד לא ברור מה זה שמן המשחה, כי עוד לא תוארה דרך עשייתו, היא תוארה רק בפרשת כתיסה, שקראנו אותה השבת. ו... צריך לקחת את השמן ולצקת על ראשו ועל ראש בנה. שימה לצקת שמן. זה לא נעים, נכון? לשים שמן על הראש של מישהו. כן, זה יודעת איזה הבגדים שלא מתנחים. ולנטים. לא, אבל זה מוצק, יש בזה משהו שגורם לו למוצק. לא, לא, לא. לצקת זה לשפוך. לשפוך. זה יקרה, זה משהו. לצקת זה לא יכול ליצור יציקה? לא, שמן מטהר. לא, גם יציקה, זה דבר שאתה שופך, שזה נוזלי. לא, אולי זה נשאר על הראש לעתיד. מה, ככה זה, יש לו עכשיו שמן מוצק? כן. מוצקי שמנים? זה צמדי על יין. מרגרינה. מרגרינה, מסק. מרגרינה. לא, זהו, שדבר, דבר שממלא תפקיד קדוש, מקבל שמן, וזאת מדוע. השמן יש לו תכונה לעומת כל שאר הנוזלים, הנוזלים המצויים, שהוא לא מתערב. נכון? מערבבים שמן עם מים, השמן צף. נכון? אז זה בא לומר, כן, שיש בקדושה משהו שצף על גבי המציאות. המציאות נקראת בתורה בשם מים, נכון? איך אני יודע? מים זה לשון יחיד או לשון רבים? רבים. רבים. רבים של איזו מילה? אין לה יחיד. יש לה, אבל אין. של מי. של מי? אין, לא. מי, מים? מים. אין, מים, מים. אין יחיד. מה זה אין? אתם אומרים שאין. יש כזה מים. לא יודע שיש יחיד למילה מים. מה? מה?
נכון? מה? אגב, בערבית, מה? זה מים, נכון? מים. לא, תלוי בי, זה בערבית מדוברת. בערבית ספרותית אומרים מה? כן, עם א' דקושה, קצת מוזר, אבל ככה זה. כן. מה? What? כן, what? Water. כן? אז המים זה המציאות, כאילו, כן? כן, אז מה, ים, זה כל מה שיש. זה כללות כל מה שיש. בעברית היינו קוראים לזה, בשפה פילוסופית קוראים לזה מהות. כן? להיות מה. כן? סובסטנציה בלעז. סובסטנציה, סליחה. זה אם כן, מים, זה כל מה שיש. ואם יש שמן, השמן צף מעל המים, כלומר זה בא להורות שמדרגת הקדושה שאליה נכנסים הכהנים, או כלי המקדש, זה מעל המציאות הטבעית. מובן? הטבע, לפי הסיפור של התורה, כמה זמן לקח לו להיברר? שבעת ימים, נכון? העולם הטבעי הוא היום השביעי, לפי מה שלמדנו, נכון? אז מה שמעל הטבע, איזה מספר הוא? שמיני, נכון? שמן. שמן, זאת אומרת, זה אותו שורש של המילה שמן. שמן, נכון? גם לפי הטבע. שמונה שמן. כן, שמונה שמן. אותו דבר, אגב, לגבי הטבע, כן? מבחינת הטבע, האדם די לו להיות שבע, מלשון שבע. אם אדם אוכל יותר מכדי שובעו, הוא שמן, נכון? שמונה. ואתם רואים שהשפה העברית שומרת על הערכים בסיסיים, כן? אבל ערכים מספריים בסיסיים שמורים על, אפשר לומר, על רעיונות, כן? שבע, שמונה. כלומר, המעבר מעולם החולין לעולם הקדושה, דהיינו הכניסה לבית המקדש והפיכת בני אהרון לכהנים, זה המעבר מהמספר 7 אל המספר 8. עד כאן מובן? משיח. משיח, מלשון? משיחה, כן, מושכים אותו בשמן. מה זה משיח? זה מלך ששמים עליו את השמן הזה. וזה שמן המשיחה. כן, זה משמעות של המילה משיח. מה זה משיח? זה מלך משוח. כן. אז זה קרה כמה פעמים בהיסטוריה. גם דוד היה משיח השם, גם שאול, גם שלמה. כולם נמשכו בשמן. גם יהו. יהו נמשך. וגם יהואש נמשך. לא כולם. מושכים מלך רק כשזה תחילת שושלת, או כשיש מחלוקת על מלכותו. אז כדי להכריע במחלוקת, אז מסמנים, שמנו לו שמן, זה אומר שהוא נבחר. אפשר? אפשר שאלה קטנה, איך בדיוק הם מורחים את השמן? איך מורחים את השמן? על הראש. על הראש. לא רואה משהו בין ה... יש גם, אבל זה על הראש בצורה של X. כן, חי יוונית, כף יוונית אומר רש"י. אז החי זה עוד X, כידוע. שמים אותך ב-X? כן, מסומן. טוב, אז איפה היינו? אז פה יש מעבר, כן, מהמספר 7 למספר 8. אגב, רק אולי ציון פשוט, מדוע העולם הטבעי נמדד במספר 7? כי העולם הטבעי הוא תלת-ממדי. תלת-ממדי, הכוונה שיש בו שישה כיוונים, נכון? בעולם תלת-ממדי יש שישה כיוונים. ונקודת האמצע, נקודת המוצא אל שישת הכיוונים, סך הכל זה 7. ברור, זה העולם הטבעי. אבל כאן נכנסים אל היום השמיני, ולכן צריך גם למשוח אותו בשמן. פסוק ח' ואת בניו תקריב, ילבשתם כותונות, וחגרת אותם אבנת, אהרון ובניו, וחבשת להם מגבעות, והייתה להם כהונה לחוקת עולם, ומילאת יד אהרון ויד בניו. למלא יד, הכוונה להעביר תפקיד. והקרבת את הפר לפני אוהל... מה? מה זה? מה הבעיה שלה? מחתי. קצת, כן, אבל קצת טולרנטיות. בבקשה. כן. והקרבת את הפר... והקרבת את הפר לפני אוהל מועד, ושמח אהרון ובניו את ידיהם על ראש הפר. ושחטת את הפר לפני השם פתח אוהל מועד, ולקחת מדם הפר ונתת על קרנות המזבח.
באצבעיך ואת כל הדם תשפוך אל יסוד המזבח, ולקחת את כל החלב המכסה את הקרב ואת היותרת על הכבד ואת שתי הכליות ואת החלב אשר עליהם, והקטרתם, והקטרת המזבח. עכשיו, תופו, זה דבר בנאלי ביותר. זאת אומרת, זה מה שעושים. מה, זה מגיע אותך? אני? אף אחד לא ביקש ממך לעשות את זה. זה הכי גרוע מכל התנ"ך זה זה. מה? הכי גרוע מכל התנ"ך זה זה. כלומר, זה שצריך לכסח את הצורה לעמלק לא מפריע לך. זה שיש כל מיני הלכות, יש כמה הלכות מזעזעות. אבל הדם הזה כל כך... דם, כן? את צמחונית? כמעט. זאת אומרת שאת מוכנה לאכול שניצל, כן? בשביל עצמך. אבל זה שיעשו בזה קורבן לשם לא מפריע לך. זה שניצל עם דם. נכון, מה עשו מהדם? זרקו אותו. אז פה, שיעשות, לפחות לעשות, לעשות מזה משהו, עבודת השם, לא, לא שווה, לא כדאי. מה זה הצמחונות הזאת? ואני אסביר את ה... יש פה משהו מאוד בנאלי, כן? שבכל הקורבנות זה מה שעושים. כלומר, זה המינימום, כשלוקחים בהמה, מקריבים אותה לקורבן, יש שני דברים שקריבים על גבי המזבח. א', הדם, שתיים, החלב. החלב. מה זה החלב? זה חלקים שומניים שגם בבהמה רגילה אסור לאכול, אתם לא תמצאו את זה בחנויות, כי את זה זורקים באמת, אבל זה חלק שמנוני ביותר. עכשיו, איזה שומנים הם אלה שקריבים על גבי המזבח? דווקא אלה שבאזור הנמוך של הגוף, מה שמן השרעפת ומטה, מה שעל הכליות, מה שעל הקיבה, הכסלים, הזנב, וכל הדברים האלה, זה מה שמקריבים. היינו מצפים שאם כבר מקריבים משהו לקדוש ברוך הוא, מה יקריבו? את הלב, הלב, המוח, העיניים, לא יודע, משהו כזה, נכון? במקום זה מקריבים דווקא את החלקים הנמוכים, זה לא תמוע מאוד. אתם יודעים אגב שאצל האזטקים, הם היו מקריבים את הלב, נכון? נכון? אבל כן, אזטקים. אזטק. זה מתקשר למה שאומר. לא אזטקים, כן? לא אזטקים. האזטקים. במקסיקו. כן, אז... גמרתם? אז אצל האזטקים היו באמת מקריבים את הלב. אבל לא רק אצלם, בכלל בכל התרבות האלילית הקדומה, היה מקובל שדווקא מה שמקריבים על גבי המזבח זה האיברים היותר נעלים שבגוף הבהמה, ודווקא בישראל אנחנו רואים כיוון הפוך, שלוקחים את החלב והדם. הדבר הזה צריך הסבר. זה ברור? מה ברור? ברור לגמרי. מה ברור? תסביר. כי אצל בעבודת האלילים מקריבים את הלב, כאילו הם חיצוניים חיצוניים להקרבה. הם לא חושבים שהם אלה שצריכים לעמוד על על המזבח לקורבן. בישראל יש עניין שהבן אדם שמקריב את הקורבן שלו צריך לחשוב לדמות שהוא הקורבן. אבל אז למה להביא את החלב? אוקיי, בגלל שזה בחלק התחתון של הגוף, שזה מסמל על הנפש הבהמית של הבן אדם. שאותה צריך להקריב לקדוש ברוך הוא. והנפש השכלית לא צריך להקריב לקדוש ברוך הוא? כן, אבל היא כבר קרובה ממילא, אבל הנפש הבהמית היא יותר רחוקה. אז זהו. אז אני אגיד לך מה שאמר על זה רבי יהודה הלוי בספר הכוזרי. הוא אומר דבר הפוך ממה שאתה אומר. הוא אומר ששורש החיים דווקא נמצא באזור הנמוך של האדם. הרי מאיפה העובר יונק? מהטבור. זאת אומרת, ראשית החיות זה משם. אגב, במזרח הרחוק יודעים את זה. כאשר רוצים לשאוב אנרגיות בסיסיות של האדם, שמים את הידיים על הטבור. יש גם את תנוחת הלוטוס המפורסמת. אדנטיה, זה מתחת את הבוטה. נכון. אדנטיה. דנטיה. טוב, שיהיה. זה לא... בתוך היוגה. חשבתי שזה שם של מעצב צרפתי, דנטיה. קרטיה יש, קרטיה. אבל... טוב, בקיצור, כל האנרגיות הבסיסיות, כולל תנוחת הלוטוס, נשאבים דווקא מן החלקים הנמוכים של נפש, של גוף האדם. כי שם נמצא השורש, כלומר, רוצים את הדבקות במי שאמר והיה העולם, אז מחפשים את זה דווקא בחלקים הנמוכים. עכשיו, על זה רבי יהודה הלוי אומר הערה קצרה מאוד מוזרה. הוא אומר, ההסבר של הדברים האלה הוא אסור. ומה? אסור להסביר את זה, ככה הוא אומר.
כי אומר, זה דברים עמוקים שאסור לי לגלות לך את הסוד שלהם. אבל בכל זאת. בכל זאת, כן. מה הוא מתכוון לומר? שהשורש של הטבע עליון מהשורש של הנשמה. באופן גלוי, מה שהחסידות אומרת, שכל הגבוה מחברו נופל רחוק ממנו. יפה. נופל יותר רחוק. יפה. זאת אומרת, באופן גלוי, אנחנו רואים שהחיים הרוחניים, הם באופן גלוי קדושים יותר מהחיים הגופניים. אבל זה רק מצד הגלוי. באופן הנסתר, העוצמות, עוצמות החיים הבסיסיות, נמצאות דווקא בחלק החומרי. רק זה גנוז. משל, למה הדבר דומה? לאנרגיה גרעינית. קשה להוציא אנרגיה מגרעין. אבל כאשר אתה מוציא, היא עצומה. נכון? אז זה גם כן מה שרמוז כאן, שצריך לקחת את החלב ואת הדם, אותם החלקים הנמוכים השמנוניים יותר, הם הראויים להיות קרבים על גבי המזבח. זה מובן? טוב. זה בעצם הזמנה בקורבן, יש הזמנה לשוב אל הטבע הבסיסי של האדם. אבל יש עניין שאדם הוא הנפש. אדם הוא הנפש, נכון. למה לא שוב אל הטבע הבסיסי שלו? למה לא היינו אומרים המחשבה היא הנפש? זה בדיוק העניין. אדם, שזה החלק החיוני, המורגש יותר, הוא הנפש. הם לא אומרים הדיבור, לא מקריבים לשון על גבי המזבח. היינו צריכים להקריב לשון. יפה. דווקא לא. הלשון מי שאוכל את זה, זה הכהנים. הם אוכלים את הלשון. קולסטרול, חבל לזמן. משהו פה לא... אפשר לפרט אותו? מה? מה זה אומר בעצם? שהגוף שלנו זה משהו שהוא בעצם... יש לו שורש יותר עליון. יש לו שורש יותר עליון מלנשמה שלנו? כן. מצד השורש. כלומר, בכוונת הבורא, בראשית כוונת הבריאה, העולם החומרי תופס מקום יותר עליון. זה האתגר של הקדושה. מה זה קדושה? קדושה זה לראות את הנוכחות האלוהית בכל. אז איפה יש יותר אתגר לגלות את הקדושה הזאת? דווקא איפה שהיא נראית רחוקה. אתגר במציאות זה משהו אחר. במציאות זה לא כך, אבל במקדש... במציאות זה מה? לא, במציאות החלקים הגופניים נמוכים. הנטיות הטבעיות הן נמוכות. אבל במקדש זה עולם הפוך. במקדש אתה חוזר אל העולם האידיאלי. אתה עובר מהעולם של השבע אל עולם השבע. מבחינת הפוטנציאל אתה אומר, הגוף הוא... הוא גונז בתוכו קדושה יותר עליונה. וזה אגב הסיבה של תחיית המתים. הפילוסופים בישראל תמיד שאלו, מדוע תחיית המתים? הרי אם סוף סוף הצלחנו להשיל מעלינו את המעטפה של הגוף, אז בשביל מה להחזיר עוד פעם את הנשמה לכלא החיים? כן? זאת שאלה שסוקרטס אפילו שאל. בפיידון, הוא אומר, תנו לי למות פה. יותר טוב למות, אני אוכל לעסוק במושכלות. כן? ודווקא היהדות מדברת על תחיית המתים. יש כנראה איזו הנחה שנגיד בטווח רחוק מאוד, יש אפשרות להעלות גם את הגוף. תהיתי? למה לא את הקרביים ואת המעיים, שגם הם חלק נמוך? כן, כן, גם זה. גם את זה. זה גם קשור שזה שייך לעולם הזה, העולם הזה, עולם הגוף. נו, אז מה יש לעולם? העולם הבא אולי. כן, אבל דווקא המקדש, המקדש הוא המקום של קרבת אלוהים. המקדש הוא לא עולם הזה. אבל אז קורה משהו במיוחד במקדש, שעניינים גסים וחומריים, הם דווקא שמה מתעלים. כן? בסדר. טוב. פסוק י' ואת בשר הפר ואת עורו ואת פרשו תשרוף באש מחוץ למחנה, חטאת הוא. הבנת מה שכתוב כאן? אני חוזר על הפסוק. הפסוק הוא לכאורה מובן, אבל יש לו קשיים. כן? ואת בשר הפר, כלומר, מה שלא חלב ולא כליות ולא זה, כן? את בשר הפר, ואת עורו, ואת פרשו, תשרוף באש מחוץ למחנה. מה זה פרשו? זה ההפרשות שלו, כן. הזבל שלו. כן. אז כל זה, תשרוף באש מחוץ למחנה. אם שורפים מחוץ למחנה, זה סימן שזה לא בשר קורבן, אלא זה כאילו קורבן שנפסל. כן, קורבן שנפסל, שורפים אותו מחוץ למחנה. מאוד מוזר שהקורבן הראשון שמשה צריך להקריב, הוא גם נדרש לשרוף אותו. לא להקריב אותו, כן? הוא מקריב את החלב והדם, כמו שצריך, אבל השאר הוא שורף. עכשיו, יש מה שנקרא בהלכה. כולל העצמות. כמו אנלוגיה לחטא העגל פה. לא, לא, לא. יש עוד משהו, יש משהו אחר, כן. מה זה אומר אז חטאת? חטאת, אני אסביר בדיוק הכל. כן? אבל כאן אני צריך לעשות קצת הקדמה טכנית.
תסלחו לי, לא הכל רעיונות פה. יש גם הקדמה טכנית. יש בספר ויקרא, יש הבדל בין מה שנקרא חטאת פנימית לחטאת חיצונית. מה זה חטאת חיצונית? כמה מזבחות יש במקדש? שניים. האחד נקרא מזבח החיצון, והשני נקרא מזבח הפנימי. או מזבח הנחושת, מזבח הכתובת, נכון? מזבח הנחושת הוא בחוץ, בחצר, מתחת כיפת השמיים, ויש מזבח הכתורת שהוא בפנים, נכון? בתוך, מתחת לתקרת ההיכל. עכשיו, בדרך כלל, כשמקריבים קורבן, איפה זורקים את דמו? על איזה מזבח? החיצון. על החיצון. יש לפעמים, במקרים מאוד מיוחדים, בין היתר ביום הכיפורים, שלוקחים קצת מן הדם ושמים אותו על קרנות המזבח הפנימי. זה נקרא חטאת פנימית. כלל יש בידינו, חטאת פנימית נשרפת. כלומר, כשלוקחים חטאת כלשהי, אם זה פער או עיל או שעיר, לא משנה, ולוקחים מן הדם ושמים על גבי המזבח הפנימי, את החטאת הזאת שורפים. שורפים בתוך המקדש? לא, שורפים מחוץ למקדש. אז רגע, עכשיו פה, הפער הזה שמשה צריך להקריב הוא פער חיצון, לא פנימי, ואף על פי כן נשרף. רש"י אומר שם, לא מצאנו חטאת חיצונית נשרפת אלא זו בלבד. זה המקרה היחיד בכל ההיסטוריה של בית המקדש שחטאת חיצונית נשרפה. אבל בכלל כל האירוע הזה הוא חד פעמי. נכון, כל האירוע הוא חד פעמי. כל מה שכתוב כאן זה דבר שקרה יום אחד בהיסטוריה ולא ישוב לעולם. עברת הכהונה ל... כן, בכלל, כל הקורבנות האלה, השני האלים והפר והחלת מצות, כל הפרטים המרובים שיש כאן, זה קרה פעם אחת וזה לא היה... זו תחילתה של הפרדת רשויות בעצם. כן, זו תחילתה... פוליטית. לא, אבל פה... לא רק חשיבותית. לא, אבל פה יש דווקא פעולה של משה. משה פה מתפקד ככהן. אבל הוא מעביר את זה ממנו. זה ביום השמיני. אבל שבעת ימים משה מתפקד בתור כהן גדול. לבד. לבד. כלומר, בעצם הכהנים פסיביים לחלוטין, משה הוא זה שפועל. וכאן יש חטאת חיצונה. זה שבעה ימים קרה. כן, אנחנו נקרא את זה. זה כתוב מפורש. יש כאן חטאת חיצונית נשרפת. הכיצד? כי מעולם לא מצאנו חטאת חיצונית נשרפת. סתם חטאת חיצונית נאכלת. אוכלים אותה הכהנים. עדיין לא היו כהנים. אתה כבר מנסה לתת הסבר, אבל קודם כל אני מציג את הבעיה. יש בעיה או לא? צריך להסביר אותה. Okay. זה עצם זה שאתה מנסה לתת הסבר, זה סימן שיש בעיה, נכון? אז הבעיה היא שבדרך כלל החטאת הנשרפת היא רק חטאת פנימית. חטאת סקריפיס אקספיאטואר. כן, זה היה בלטינית עכשיו. כן. אז חטאת חיצונית נשרפת. מה ההסבר? ההסבר הוא פשוט מאוד. מתייחסים אל המזבח החיצון כאילו שהוא מזבח פנימי. בשלב הזה של עבודתו של משה, בראשית התקדשות המשכן, אין הבדל בין הפנים לבין החוץ. עדיין אין חילוקי מדרגות. כלומר, זאת התייחסות אל מישור חיים. לא, זאת התייחסות אל מישור חיים. שבו אין הבדלי מדרגות, הכל קדוש. וכך היה בראשית הבריאה גם כן. בראשית הבריאה אין חילוקי מדרגות במציאות. כמו כן, כאשר נבנה המקדש, ראשית העבודה במקדש איננה מבחינה בין הפנים לבין החוץ. אוקיי? זה מה שקורה כאן. זה מה שנקרא אהבה מקלקלת את השורה. כאשר מעשה נעשה באהבה, ראשית האהבה מבלבלת את החוקים, את הכללים. אחר כך זה מסודר, זה כמו זוג, ראשית החיים קצת משוגעים, אחר כך יש רוטינה. מה ההבדל בין חטא, עולה וקורבן? חטא? חטאת. חטאת ועולה וקורבן. עולה? זה גם סקריפיס. אני יכול לענות? עולה זה קורבן ששורפים בו את כל הבשר, על גבי המזבח. סקריפיס אסנדנט. הכל נשרף על גבי המזבח. עד כאן ברור? אוקיי. חטאת זה קורבן שבא לכפר על חטא, שמקריבים ממנו החלב והדם, כל השאר אוכלים הכהנים. בסדר? רציתי?
כן. קורבן, כל אלה נקראים קורבנות. כן. זהו. מה אתה רוצה לדעת? אתה רוצה לדעת מה זה שלמים גם? את רוצה אולי גם לדעת מה זה שלמים? מה זה שלמים? את רוצה לדעת? כן. כן. שלמים זה קורבן שבו מתחלקים לשלושה. חלק, החלב והדם על גבי המזבח. החזה והשוק מאכל על ידי הכהנים. וכל השאר על ידי מי שהביא את הקורבן. הבנת? זה נקרא שלמים. כי זה עושה שלום בין כולם. כולם אוכלים. בסדר? ויש גם אשם. אבל תעזבי. אשם זה כבר מסובך. אוקיי. טוב, איפה היינו? פסוק. פסוק תדבר. ואת האילה אחד תיקח. וסמכו אהרון ובניו את ידיהם על ראש העיל, ושחטת את העיל, ולקחת את דמו, וזרקת על המזבח סביב, ואת העיל תנתח לנתחה, ורחצת קרבו וקרא, ונתת על נתחה ועל ראשו, והקטרת את כל העיל למזבחה. עולה הוא לשם. ריח נכוח אישה לשם הוא. מה יש? ראית פעם אנתרופולוגיה קצת משהו נשיונל ג'אוגרפיק? יש דברים כאלה, נכון? אז תחשבי שאת משחקת עכשיו תפקיד במחקר אנתרופולוגי. לוקחים את כל הבשר של העיל, כולו קרב על גבי המזבח. זה עולה. יש פה דבר מאוד מעניין, ההבדל בין העולה לבין החטאת. העולה מבטאת את התשוקה, התהורה של האדם אל האלוהות. לכן זה כולו עולה לשם. שאלה קטנה. גוי רוצה להביא קורבן לבית המקדש, הוא יכול או לא? כן. אתה אמרת כן. מי אומר לו? אני תומך בו. אתה תומך בו, הוא יכול. גוי יכול להביא? כן, גם אתה אומר. נשלמנו. כולם מסכימים? גוי יכול להביא קורבן. אתה אומר לא. אהה. מה את אומרת? כן. את אומרת כן. את אומרת? לא. אני חושב שהוא יכול להביא קורבן אחד. למדנו, כל להביא קורבן. הוא יכול להביא קורבן אחד. חי. חי. הוא רוצה נעשה הצבעה מסודרת? מה זה קורבן חי? הוא לא יכול להביא פער או כבש אחרי שחיטה. אף אחד לא מביא קורבן אחרי... כולם מביאים קורבן חי. חי, כולם מביאים חי. מה, זה הכהנים עושים את העסק שם, כל העבודה. ואין סיבה שלו. אז אתה אומר שאין סיבה שלו. הסיפור של החורבן שהרומאים שלחו... אז אתה אומר שכן. יש לו הוכחה. יכול להביא רק חטאת. טוב, אני אגיד לכם את הסוד. התשובה היא שגוי יכול להביא קורבן עולה ולא קורבן שלמים. כי הוא לא יכול לאכול. אני אסביר למה הכוונה. קורבן עולה זה קורבן שכל כולו עולה על גבי המזבח. אז זה בטוח שמי שהביא את הקורבן אין לו כל רווח, אין לו כל תועלת. זה הכל עולה לשמיים. מה שאין כן בקורבן שלמים, האדם שמקריב, הוא אוכל את זה בעצם. בעצם זה אדם שרוצה לעשות על האש. הוא אומר, יאללה, אני רוצה לאכול כבש עם כל המשפחה. במקום לעשות מהכבש הזה סתם ארוחה, הוא מביא את הכבש הזה לקורבן, בסוף הוא אוכל אותו. השאלה היא, האם יש מסוגלות? כלומר, האם אנחנו יכולים להאמין לאדם שהוא אוכל בשר וזאת עבודת אלוהים? אפשר להאמין לו או לא? אז אומרים, אם הוא יהודי, אנחנו מאמינים לו. כי היהודים מורגלים בזה. מדוע? כי היהודים, הם רגילים בשבת לאכול טוב, והם קוראים לזה עבודת השם. מה שאין כן אצל הגויים, זה חשוד. אם אתה מביא קורבן, אבל אתה אוכל אותו, סימן שאתה סתם אוהב סטייקים. לכן זה הסטייקים שדיברנו עליהם מקודם. עכשיו, לעומת זה, לעומת זה, אם הוא מביא לשם שמיים, איך אמר בח, אין די גלוריה. נכון? לא, אין די גלוריה. די גלוריה. לכבוד, לתפארת האלוהים. כל הסימפוניות של באך, כל היצירות של באך, כתוב שם למעלה, אין די גלוריה. לתפארת האלוהים. זה עבודת האלוהים שלו. כן, זאת עבודת השם שלו. ודאי, לא שום ספק. באך היה אדם כזה, עם רגש דתי עמוק מאוד, אז זה בדיוק העניין. אם מה שאתה מקריב לפני האלוהים, אין לך כל רווח אישי בזה, אנחנו מאמינים לך שאתה כן, שיש לך כנות.
אם לא, אנחנו לא כך מאמינים. אלא אם כן אתה יהודי, אצל היהודים אנחנו מאמינים שיש אפשרות להתמלא באוכל ושזה עבודת אלוהים. גוי יכול לתרום לבית המקדש? כן. גוי יכול לתרום לבית המקדש. למה מאמינים לכל? כי בתרבות של הגויים, בתרבות של הגויים, הקדושה מזדהה עם הרוחניות. איפה יש קדושה אם זה רוחני? אם זה חומרני, זה לא כך ברור. זה לא אמונה מונותאיסטית, אמיתית. המונותאיזם היהודי מחבר את החומר עם הרוח, אז עד רבה יש ערך לזה שחלק מהקורבנות יהיו עולה, חלק מהקורבנות יהיו שלמים, חלק יהיו חטאת. לכן כשמביאים חטאת, מביאים אוטומטית גם עולה. זה הולך ביחד. חלק... אם בח היה שף ולא מוזיקאי, אז הוא לא יכול... בח, אם הוא היה שף, הוא היה... ודאי שהוא היה מקדיש. הוא לא היה אוכל מזה. הוא היה אוכל, זה. הוא לא היה אוכל מזה, כן? לא, זה עניין. לא, מותר לאכול סתם, אבל רק אל תעשה את זה. האמת היא, יש שאלה כזאת. אני רוצה להסביר את הנקודה הזאת עד הסוף. אתם יודעים שבמועדים, פסח, שבועות, סוכות, מה עושים? מקריבים פרים. מקריבים פרים, זה נכון. עכשיו, סתם, אתה שאתה לא מקריב פר, גם אני בזמן האחרון לא הקרבתי שום קורבן. בית המקדש חרב בינתיים. אז מה עושים? מנגל. מנגל, נכון? אוכלים, בסדר. זה הדבר היחיד שצריך לעשות? שותים יין. שותים יין, מה עוד? גם מתפללים, לא? מתפללים. לומדים תורה, לומדים תורה וכו'. עכשיו, באמת, מה כתוב בתורה? מה התורה אמרה לעשות בימים טובים? לאכול ולשתות או ללמוד ולהתפלל? מנין לכם? והתורה. שנאמר, ביום השביעי עצרת תהיה לכם. מה זה לכם? חזל אמרו, לכם זה למלא את הבטן. זה לכם, זה אגואיזם. מצד שני, בפסוק אחר כתוב, עצרת לשם אלוהיך. משמע שבימים טובים צריך להתפלל וללמוד תורה. אז בזה נחלקו רבותינו התנאים במשנה. מחלוקת בין רבי אליעזר, בן הורקנוס, לבין רבי יהושע בן חנניה. רבי אליעזר אומר שהאדם צריך לבחור עוד לפני שמתחיל היום טוב איך הוא יעבור את החג. או שהוא יעבור את כל היום באכילה ושתייה, או שיעבור את כל היום בתפילה ולימוד. אתה צריך לבחור או לשם או לכם. אי אפשר ביחד? אי אפשר, לפי רבי אליעזר זה אנטיתטי. מה זה? אנטיתטי. כלומר מנוגד זה לזה. אנטיתטה מוסקר. זה יורקין הזה אנטיפסטי. אני חיפשתי איזה משהו לענות אבל לא הצלחתי. טוב, לעומת זה, בין או לכם או לשם. כלומר, או לכם זה שאתם תאכלו ותשתו, או לשם שתתפללו. האמת היא שמי שיש לו קושי לבטא את העברית בין לכם לבין לשם זה כמעט אותו דבר, נכון? טוב, טוב, בסדר. לעומת זה, רבי יהושע, תקשיבו עד הסוף, רבי יהושע אומר שזה לא נכון, מה שאומר רבי אליעזר, אלא חלקהו, חציו לכם, חציו לשם. כלומר שאדם עובר את היום טוב, חצי בניינים רוחניים, חצי בניינים גשמיים, ודווקא מתוך האחדות הזאת זה עבודת אלוהים. יוצא שאכילה ושתייה נקראים בתורה, בביטוי, לכם. עכשיו, לפי זה מובנת השאלה בהגדה של פסח, של הרשע. רשע, מה הוא אומר? מה העבודה הזאת? לכם. כלומר, אתם אוכלים את קורבן הפסח. הרי זה מדובר בזמן שבית המקדש קיים. שהיו מביאים כבש שלם, צלוי, והיו אוכלים אותו. זה היה ליל הסדר. היה גם קצת מצות וקצת מרורים, אבל העיקר זה היה הכבש שהיו מביאים אותו על גבי השולחן. זה קורבן הפסח. אז מה העבודה הזאת? לכם. ומה הוא מוסיף? לכם ולא לא. ולא לא. כלומר, זאת טענה ליבוביצ'יאנית. זאת אומרת, אתם, יש לכם אכילה ושתייה, יש לכם אינטרסים, ואתם קוראים לזה עבודת אלוהים. זה סקנדל. איך אתם מעיזים לעשות דבר כזה בכלל? לקרוא למילוי הבטן עבודת אלוהים, תגיד שזה עבודת עצמך. לכם ולא לא. נכון? זו הטענה של הרשע. זה נקרא רשע. רק רגע. ולפי שהוציא את עצמו מן הכלל כפר בעיקר, נכון? אני מכיר את הטקסט של ההגדה, נכון? לפי שהוציא את עצמו מן הכלל כפר בעיקר, מה זה הוציא את עצמו מן הכלל? הוא חושב שהוא לא כזה, שאין לו אינטרסים.
הוא חושב שהוא אידיאליסט מוחלט. לפיכך כפר בעיקר. הפתק הד שינה ואמור לו, בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים, לי ולא לו. כלומר, מה שאומרים לרשע, באופן פילוסופי אתה צודק. כלומר, היה צריך להיות שנבחן את טהרת הכוונה שלנו בזה שאנחנו לא נוכל. אבל מה נעשה שריבונו של עולם, כשהוציא אותי ממצרים, רצה שזה יהיה לי ולא לו. זה בפקודה, כלומר אני דואג לעצמי בגלל שככה הוא ציווה. זאת אומרת, אני אגואיסט מסיבות אידיאליסטיות. לכן אומר, לי ולא לו. זה מובן? זאת אומרת, מה שאומר ישעיהו ליבוביץ' זה נכון בתור פילוסופיה, זה לא נכון בתור יהדות. אתה אומר לי ולא לו שזה לא זאת, אבל באמת הטקסט מתכוון לרשע. למה? שהוא כאילו היה שם לא היה נגעל. זה בדיוק מה שאומרים לו, יש המשך לטקסט. אילו היה שם לא היה נגעל, מה הוא רוצים לומר לרשע? אומרים לו, אתה לא רוצה להיות שותף לצורה כזאת של עבודת אלוהים. אתה רוצה רוחניות, ספיריטואליזם, מוחלט. אבל אדוני היקר, זה מאוחר מדי. אילו היה שם במצרים, לא היה נגעל, יכולת לא להשתתף בהיסטוריה שלנו. אבל עכשיו אתה לא שם, אתה כאן. אז אתה נגעל בעל כוחך. אז אומרים לו, מאוחר מדי. אז כדאי שתסכים במקום סתם להתנגד. ממילא לך ברירה. כן? מה אתה רוצה בשבת? בשבת? מה שאתה רוצה. לא רוצים עוד מצחית בלב, כי אם לא אנחנו רשעים, לא? אני מסביר לך. בשבת, איך אומר ספר הזוהר? אין דינים בשבת. אז אין דינים. במשך ימות החול, אדם נשפט על התנהגותו. הלכת לאכול ולשתות. הלכת לנוע. נו, באמת. איזה הצלן אתה, איזה נהנתן אתה. בשבת, אני לא צריך לעשות חשבון. אני אוהב ללמוד, יאללה, מצווה. אני אוהב לאכול, מצווה. אוהב לישון, מצווה. כלומר, אתה... אלא אם כן אתה עושה דבר איסור, אבל על פניו ההתנהגות הטבעית הנורמלית של האדם יש בה קדושה. כך אפשר לומר שהמאבק שרגיל להיות מצוי בתוך נפש האדם בין יצר הטוב ליצר הרע, כל זה בשבת נופל. יש גם מצב, שמעתי שבאלונה מכועס... אגב, יש מצב דומה לזה, זה החופה. הייתם פעם בחופה? ואתם שמתם לב שכולם שמחים בחופה, נכון? יש שמחה כזה, לא מוסבר, פתאום. כולם שמחים, מבסוטים. מה קרה? אני שמעתי במסבר נפלא שזה הרגע היחיד בחיים שבו היצר הטוב והיצר הרע רוצים את אותו הדבר. וזאת ההוכחה שהעולם הזה הוא לא גיהינום. כי בעולם הזה יש כל הזמן איזה מין מאבק נורא, זה אבסורדי, זה טרגי, שצריך כל הזמן להכריע בין היצר הטוב לבין היצר הרע. אז פעם אחת מגלים לך, תדע לך שזה לא נכון. תדע לך שבאופן פנימי יש הרמוניה. אז לכן יש שמחה כזאת. למה? מה? למה? מה האינטרס של היצר הרע? מה, היצר הרע? הוא רוצה סיפוק. אבל פה זה המצווה. אז זה בסדר. מה האינטרס שלו? מה, היצר הרע? אני אומר לך מה זה היצר הרע. אני מבין את האינטרס של היצר הרע. יצר הרע זה לקבל. נכון? יצר הרע זה הרצון לקבל בלבד. אני באתי לעולם כדי לקבל, תנו לי. זה היצר הרע. אבל זה בחופה, זה מצווה. מה? איך זה מתבטא בחופה? ברור. למה הם מתחתנים? להתאפר, לא? להזדבד, נכון. אז זאת אומרת שהיצר, מה שבדרך כלל הוא היצר הרע, הוא פה היצר הטוב, זה המצווה. אוקיי. יש גם מצב שבן אדם עושה לו, זה קשור, בן אדם שעושה לו אישה לשבת, יש דבר כזה ש... אישה לשבת. מוגבלים ש... איך עוד כבר? אישה לשבת. לא, מזמין לו... אישה לשבת. שדה, לא הבנתי. שדה? אבל זה סטוס לשוף סוף שבוע. הוא אומר לו אישה לשבת. לא התאפק. מעניין. בורא לו אישה לשבת, הוא הולך איזה מקום, הוא מחפש לו אישה לשבת שם. מה קראת דברים כאלה? פעם הייתי באיזה ישיבה, ככה שמעת. בורא לו אישה לשבת? בישיבה, מה? היית של המלמלה? טוב, לא יודע, לא מכיר אותו. הרב, יש פסוק שאתה יכול להסביר בבקשה פה בפסוק. פסוק שאתה רוצה שאני אסביר. טוב, אז זה רק כדי להסביר, רק שנייה, אני אסביר מה ההבדל בין עולה לבין חטאת. מה זה חטאת? חטאת זה משהו אמצעי בין העולה לבין השלמים. העולה זה מבטא את ההשתוקקות של הדביקות האלוהית.
השלמים זה כאשר אדם כבר מושלם, אז אין אצלו ניגודים, לכן הוא אוכל מהקורבן. החטאת, האדם חטא, לכן הוא זקוק שמישהו אחר יאכל בשבילו, אז הוא מביא את זה לכהן. הוא היה רוצה להגיע למצב של קדושה, אבל הוא לא מסוגל בגלל החטא. אז הכהן עושה את זה בשבילו. לכן אומרים, כהנים אוכלים ובעלים מתכפרים. יש ביטוי כזה. ועכשיו, מה הקורבן שהיה יותר נפוץ בעצם שלמים, לא? הקורבן הנפוץ ביותר היה השלמים, ברור. השלמים, כולם אוכלים. אדם אוכל בשר, לפעמים כל יום. הוא מעדיף שהבשר הזה יהיה קורבן מאשר סתם. הרי זה לא יפה ככה לשחוט בהמה. שלמים זה לא כותר. לא ראיתי הרבה את המילה הזאת. אז רגע, חוץ מ... לא בפרשה הזאת. המקרים היחידים שאנשים היו אוכלים בשר וירק במקרה שהם אוכלים קורבן? זה הרצוי. במיוחד מי שהיה גר בירושלים, בימי בית שני. ואם היה מי שהיה רחוק בצפון הארץ. טוב, אז זה כשנגיע לפרשה הזו, פרשת ראה, שם דנה בשאלה שלך. בסדר? יאללה. אני לא יכול... אל תכעס עליי, אני פשוט לא יכול לפתוח. אני רוצה להסביר לך שזה נושא רחב. זה אי אפשר לדבר. כן, מה הייתה פה שאלה? כן, בבקשה. פסוק, אתה יכול להסביר את המילים? את המילים? ריח ניחוח איש אל השם. איפה? פסוק 19, כן. פסוק 19. זה סוף של הפסוק. כן, כן, כן. אני יודע לזהות. והקטרת את כל העיל המזבחה, עולה הוא לשם, ריח ניחוח. אישה לשם הוא. קודם כל את המשמעות, לא, קודם כל את הפירוש, ואחרי את המשמעות. מה זה אישה? אישה זה אש. קורבן נקרא אישה, בגלל שהוא עולה באש. אוקיי, עכשיו המשמעות. מה? מה זה ריח ניחוח להשם? זה ריח ניחוח, הרי זה הקורבן הזה הוא עולה, זה נותן ריח. כן, אבל מה, אלוהים מריח? איך זה יכול להיות? לא, זה ריח ניחוח שאתה מקריב להשם. לא, אני לא אומר, כאילו, כשמקריבים בשר אז לא אומרים שיהיה לו בתאבון, אז למה פה אומרים שיהיה לו? אני מסביר לך. זה לא שהאלוהים מריח או האלוהים אוכל. כאילו, אבל זה ריח להשם. לא, זה אישה לשם. כלומר, הכל קרב אל האש. יודע? האש זה הגילוי של נוכחות השם. יש הרי אש על גבי המזבח. האש זה מקום החיבור בין המופשט לבין הגשמי. גם היום אנחנו מבחינה פיזיקלית, איך מסבירים את האש? זאת פעולה אנרגטית. פעולה כימית. מה? כימית, כן. כלומר, אבל האש איננו יסוד. הוא העדות לכך שיש תהליך אנרגטי שיוצא כאן. וזה בדיוק העניין. הקשר בין הרוחני לבין הגשמי בא לידי ביטוי באש. לכן כשאתה רוצה להקריב אל האלוהים, אתה שורף באש. זה מסביר מדוע עובדי אלילים הקדמונים היו מעלילים את האש עצמה. אחד האלים העתיקים ביותר באלילות זה האש. יש עניין של ריח. נכון. יש עניין של ריח גם... גם הריח הזה הוא אישה לשם, ריח ניחוח שהוא אישה לשם. לא הסברת. למה לא הסברתי? אני מקריב לקדוש ברוך הוא כל מיני דברים, אני מקריב בהמה, אני מקריב גם ריחות. כן, זה מה שאני מקריב, יש הרבה דברים. זה צריך שגם יהיה ריח ניחוח. לישון נחת, נחת, כן? נחת רוח לפניי, שאמרתי ונעשה רצוני. כן, בבקשה. הוא שאל על שהשם, השם הריח, אז יש את הנוח, בסוף, בסוף המבול. כן, וירח השם את ריח הניחוח. נכון. כן, שם הוא מריח. כן, כן, זה שם זה כתוב. נכון. יש קושיה. לא. למה יש איזה משל. כן. מה? לא, זה כן שאלה. למה זה שאלה? זה משל. יש עניין של הריח. אז זה משל. משל למה? זה משל להתקבלות הקורבן. שהקורבן מתקבל לרצון, זה הכוון. הניחוח הוא מבחינת נחת, זה מה שואל. זה ניחוח, משל נחת, כן. טוב. ולקחת את העיל השני, אני קורא פסוק ט'. ושמח אהרון ובניו את ידיהם על ראש העיל ושחטת את העיל ולקחת מדמו ונתת על תנוך אוזן אהרון ועל תנוך אוזן בניו הימנית ועל בוהן ידם הימנית ועל בוהן רגלם הימנית
וזרקת את הדם על המזבח סביב, ולקחת מן הדם אשר על המזבח, ומשמן המשחה, והיזית על אהרון ועל בגדיו, ועל בניו, ועל בגדי בניו איתו, וקדש הוא ובגדיו, ובניו ובגדי בניו איתו. דבר פשוט ביותר. הוא לוקח מן הדם, שם על תנוך, איפה זה התנוך? לא. לא, התנוך זה לא הצ'ופצ'יק שבולט מן האוזן. יפה, זה החלק האמצעי. תנוך זה צורה מסוימת של המילה תוך. כן, הסחוס הבולט כאן בתוך האפרכסת. כן, זה נקרא תנוך. אז מה זה? זה לא נקרא תנוך. קוראים לזה היום ככה. שיקראו לזה היום ככה, אבל זה לא התנוך המקראי, מה אני אעשה? בתנ"ך קראו לזה תנוך. לא. זה מעניין מאוד כל המבנה של האפרכסת, מה מוזר, מה... עשה אוזנך כאפרכסת. לא, באמת, זה נראה קצת מוזר כל הבנייה של האוזן הזה. אפשר לעשות רק חור, מה, יש לי בעלי חיים. שיווי המשקל בכל הסיפור, מה? מאוד מורכב שם. מאוד מורכב. תשאל אוזנולוג. יניב, תשים לב שהאוזנולוג. יניב, תשים לב שהאפרכסת היא בצורה של העובר. וואלה, אני מסתיקה פה. טוב, אפשר להמשיך? אני חשבתי לדעת פשוט הצורה של הסמל של בזק. זה באמת סרמוניה. זה נכון, אבל הסמל של בזק זה בגלל צורת האוזן. אוי, אני לא אפות. איך הוא אומר סרמוניה? די, די. אגב, יש לי שאלה. כל העניין של הקורבנות, אין לנו סיכוי להבין את זה באמת לפני שתהיה השעת שכנה באמת. לא, לא, אפשר להבין מה זה קורבנות, רק שזה דורש הקדמה. את זה נעשה כשנגיע לפרשת ויקרא. זה לא עוד הרבה. תוך כמה חודשים אנחנו מגיעים לשם, ואז אנחנו נבין מה זה קורבנות. אבל מה זה נבין? כאילו לימודית, אבל לא נרגיש את זה. אחרי שלא תרגיש. נעשה קורבן, אתה יודע, אפשר לעשות. לא, כאילו... לא, אולי נעשה ככה לצורך... יש פה דברים, זורקים דם, שופכים דם. אז קודם כל, נבין... אני מציע שנעשה עבודה. עבודת הכנה, נביא לכאן כבש. עבודה מעשית, עבודה מעשית, נביא לכאן כבש. אתה שוחט? לא. אבל נביא שוחט. נביא שוחט. אני אוכל. לא, לא רוצים לעשות איזה מזבח קטן. אני בהחלט בעד שוחט. לא בטוח שמשטרה לא תבוא לו תעצור אותם. לפי החוק אסור לעשות שחיטה פרטיזנית. לפי החוק אסור לשחוט שחיטה פרטיזנית. פרטיזנית, כלומר בלי ביקורת. צריך משגיח גם. אז רגע, נו, היינו בכבש, נו, נביא לי כבש. אהבתי לך. אתה מעוניין, אה? אני מביא את הקורבן. תראו לכם, פעם דיברתי עם מורה בתלמוד תורה, חרדי. הוא אמר לי, תשמע, אני לימדתי את הילדים את פרשת ויקרא לקורבנות. מה עשיתי? לקחתי, עשיתי להם מזבח קטן. והבאתי חתיכות בשר קטנות, ושרפתי אותן באש. והם כל כך אהבו את זה. ילדים אוהבים דברים כאלה. אדם, זה... זה מאוד חפש. גם מבוגרים אוהבים. גם מבוגרים. כן, אבל הם נגאלים גם, כי הם תרבותיים. טוב, מה שתראי, כל הכבוד לה למה שתראי, היא כל הזמן יושבת כאן והיא מתאפקת, למרות שזה קשה לה, אבל אם זה דברי תורה, אז היא בכל זאת לומדת, למרות שזה קורבנות, דם, חלב. טוב. שמים על התנוך. אז זהו, כן, אז פה שמים מהדם על תנוך אוזן אהרון ועל תנוך אוזן בניו, הימנית. ועל בוין ידם הימנית ועל בוין רגלם הימנית, וזרקת את הדם על המזבח סביב. מה זה הסיפור הזה, לשים את הדם? על גבי התנוך של האוזן, הבוהן של היד והבוהן של הרגל. שלושת האיברים האלה הם הבליטות. זה מה שבולט. נכון? מה עם האף? מהצד, זה מה שבולט מהצד. רגע. מה את אומרת? האף. כן, האף, זה מסביר. יש באדם שני סוגי איברים. איברים מרכזיים ואיברים היקפיים. ההיקפיים יש להם זוג. והאמצעי? לא, זה מחד, נכון? כן, וגם מהרביעה. גם עברי הרביעה, כל זה, זה באמצע. זה איפה שהקדושה היא פנימית. אבל יש גם קדושה מעשית. הרי הכהנים צריכים לעבוד עבודה מעשית במקדש. לכן מקדשים את כוח העשייה שלהם.
אבל זה דווקא הצד הימני, כי הצד הימני, כל מי שלמד קצת רפואה סינית, יודע שהיאנג נמצא מצד ימין. כלומר, הכוח האנרגטי הפועל. מה את אמרת? לא, אני אמרתי יון יונג. יון יונג? יין יונג. יין יונג, נכון. היין זה הכוח כאילו המתכנס, והיאנג הכוח הפועל. האמת היא, לא צריך להגיע לסין בשביל זה. כל אחד יודע שיד ימין היא החזקה, היא הפעילה, ויד שמאל היא החלשה, המתכנסת וכו'. אצל אנשים כמובן ימניים. אצל דוד זה היה הפוך. אה? אצל דוד זה היה הפוך. מה אצל דוד? דוד זה היה בשמאלית החזקה. מה פתאום? איפה ראית את זה? איפה סיפרת? איפה לקחת את זה? דוד וגוליאת. דוד וגוליאת של מה? מה פתאום? איזה סיפור הפתיע בשמאל? זה אהוד. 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 איך אהוד עלה לשלטון? הוא סיפר לכולם שיש לו יד ימין. התברר שהוא שמאלי. אהוד. לקח עובדה לשלטון. הוא גם הצליח להרוג את העם מלך הבשן. מה? הוא הרג, הוא הצליח להרוג את מלך הבשן בגלל זה. לא, את עגלון, מלך מואב. עגלון, כן. כן, הוא השתמש ביד שמאל. כולם חשבו שהוא ימני. והוא היה שמאלני. אז ככה אהוד עלה לשלטון. כן. כן, מה? כן. טוב. אז לכן, כן. כן, ברור. מה, מה, מה מותר? לא, שאלו אותי מי זה אהוד, זה הכל. מה המקרה שאלו? אהוד ברק. אה, לא חשבתי על זה בכלל, וואו, זה מעניין. לא, מותר לך. מותר לך. טוב. לא, מזים פוליטיים אסורים. אסור. כן. אז אמרת, אז אנחנו לכן מקדשים, זאת אומרת, לשים את הדם, זה כמו ששמים דם על קרנות המזבח, פתאום הופכים את הכהנים למזבחות. הם בעצמם מזבחות ויש להם קרניים, קרנות המזבח. אז זה הבליטות של הכוח הפועל שלהם, דווקא את זה מקדשים, פשוט מאוד. בקרנות המזבח? מה, קרנות המזבח גם כן שמים דם שם. כן, אבל מה המשמעות, זאת אומרת, למה עושים להם פינות כאלה? הקרן זה מה שמראה שאיפה של התעלות, מה שבולט. כלומר, זה מעבר ליכולת. אתה עושה עוד קרק, זה כמו אנטנה. אז למה באוזן זה החלק הפנימי? שקוע פה. לא, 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 זה לא... החלק הפנימי. לא, לא הפנימי, לא בפנוחו. בחוץ, החלק הבאה. כן, החלק הבולט, כלומר, זה הבולט ביותר מהכל, כלפי חוץ. זה בחוץ האמת. זאת אומרת, זה האוזן. החיצוני. כן, בקיצור. אז אין באמת כמו מזבח מתפקידים. נכון. זה החיצוני או הפנימי פה? אם תשים לב, החלק הפנימי הזה הוא היותר בולט מבחינת הגובה לעומת שאר האוזן. זה. הכפל הזה, בדיוק. כן. טוב. ולקחת פסוק כ"א, מן הדם אשר על המזבח ומשמן המשחה ויזית. על אהרון ועל בגדיו ועל בניו ועל בגדי בניו איתו, כך שהם חשבו שהבגדים יישארו נקיים, הלך. וקדש הוא ובגדה ובנה ובנה ביתו, ולקחת מן העיל החלב והעלייה ואת החלב המכסה את הקרב ואת יותרת הכבד ואת שתי הכליות והחלב אשר עליהן ואת שוק הימין, כי אל מילואים הוא. מה זה אל מילואים? זה עיל מיוחד שמשמש כקורבן פתיחה. אל מילואים, הכוונה כשממלאים ידיו של מישהו, כלומר שנותנים לו תפקיד. וחיכר לחם אחד וחלק לחם שמן אחד ורקיק אחד מסל המצות אשר לקנה השם. ושמת הכל על כפי אהרון ועל כפי בניו, והנפת אותם תילופה לפני השם, ולקחת אותם מידם, והקטרת מזבחה על העולה לריח ניחוח לפני השם, אישהו לשם, ולקחת את החזה מאל המילואים אשר לאהרון, והנפת אותו תילופה לפני השם, והיה לך למנה. וקידשת את חזה התנופה ואת שוק התרומה אשר הונף אשר הורם מאל המילואים אשר לאהרון ואשר לבניו. והיה לאהרון ולבניו לחוק עולם מאת בני ישראל כי תרומה הוא, תרומה יהיה מאת בני ישראל מזבחי שלמם תרומתם לשם. ובגדי הקודש אשר לאהרון יהיו לבניו ולבניו ולבניו ומושכה בהם ולבניו בהם ידם. רגע, אני פה קצת דילגתי על משהו. החזה, שמתם לב שפה יש מעמד מיוחד לחזה של העין? בדרך כלל, מהקורבנות, כשהכהנים אוכלים, הם אוכלים את החזה ואת השוק. פה, שוב דבר ייחודי שלא חזר על עצמו מעולם, החזה נאכל על ידי משה והשוק על ידי אהרון. כן, כתוב, והיה לך למנה, נכון? בפסוק כ"ו. ולקחת את החזה מאל המילואים אשר לאהרון,
והנפת אותו תנופה לפני השם, והיה לך למנה. אז מי אוכל את החזה? משה. חזה יותר שווה. מה? חזה יותר שווה. חזה יותר שווה משוק. דריקות, לא? דריקות זה החזה, לא? דריקות זה לא אוכל. חזה של איל. של איל. אתם יודעים כמה זה אוכל? זה המון. איך משה לבדו? מה? איך משה לבדו? משתדל. שאלה. נכון, מה שנשאר נשרף. פעם אכלו הרבה יותר. אם אתה מסתכל מה שהמלכים אכלו בצרפת, את המנוי שלהם, אתה מת. רק לקרוא. ואת מאמינה שהם אכלו את זה? כן. טוב. יכול להיות. טוב, אל כבדי, יש פה משהו מיוחד. בחטאת, אז מה שאוכלים זה החזה והשוק. החזה, משכן המחשבות. השוק, משכן העשייה. איך הגעתם? שוק הימין, כן? כלומר, זה כמו יד ימין של ה... לא, חזה, למה זה מוחזה משכן המחשב? זה איפה שהיה הלב. כלומר, זה מהלב. אדם יש לו רגשות, נכון? הוא מתרגש. איפה הוא מרגיש את זה? בלב. פה, נכון? זה, יש איזה הורמון, אדרנלין, אם שמעת על זה. יש גם הורמון מתנגד, האצטיל חולין. כן? זה מה שגורם שאנחנו מרגישים פה עליות בקצב או יורד. רגשות ומחשבות. זה אותו הדבר. כן? בתנך אין הבדל בין רגשות למחשבות. בשפה הפילוסופית המאוחרת יותר יש הפרדה, אבל בתנך לא. זאת אומרת, שכאן רוצים שההתחלה של המחשבות יהיה מכוחו של משה, ורק אחר כך, כן, ורק אחר כך זה יועבר לכהנים, האכילה של החזה. השוק, אמרנו שזה... השוק זה כוח העשייה. כוח העשייה. טוב, כל זה מביא אותנו אל פסוק חשוב. רגע, מה? כן, מה קרה? טוב, דבר. שתי שאלות. לגבי התנופה? הוא לא אמר את זה, כן, לגבי התנופה. לגבי התנופה מה? מה? מה העניין עם התנופה? לוקחים את החזה, מניפים אותו, כן? לפני השם, כמו שמניפים לולב. כן? עושים ככה, כן? או מוליך ומביא, מעלה ומוריד. למה הוא עושה את זה? כי זה החלק של הקורבן שלא יעלה על המזבח. הוא יאכל. אז כדי לציין שגם מה שאני אוכל זה כמין הקרבה, יש פעולה מעין הקרבה. אבל לא צריך לעלות ולהוריד, רק אליי. לא, לא, התנופה היא נעשית בארבעה כיוונים בעצם. כן? כמו לולב ממש? לא כמו לולב ממש, אלא מוליך ומביא, מעלה ומוריד. למה דווקא ככה? למה דווקא ככה? ככה. לא, כי... אל תהיה כזה. בגלל שזה כל הכיוונים בעצם. זה כל הכיוונים. לא, אז זה בעצם כל... זה כולל כל הכיוונים. הלאה. עוד שאלה. כן, שאלה השנייה. שרגשות הן מחשבות, זאת אומרת, אני לא כך מבין את זה. אני רוצה להסביר. המילה מחשבה בעברית שלנו היום היא תרגום של מילה אנגלית, thinking, לחשוב. המילה הזאת לא קיימת בתנ"ך, כלומר בכלל העברית העתיקה איננה יודעת שיש מחשבה בתור מחשבה. למשל, קראת את מגילת אסתר? כן. נכון. אז כתוב, מחשבת המן אשר חשב על היהודים. מה זה שם המחשב, מחשבת המן? תכנון. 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 זאת אומרת, המחשבה היא תמיד מכוונת אל המעשה. אין מחשבה נפרדת למעשה? נפרדת, לא, זה לא קיים בתנ"ך. מעניין. נכון. עובדה. אגב, יש מילים שלא קיימות ביוונית עתיקה. אם כבר מדברים על מילים שלא קיימות בעברית עתיקה, נשלים. יש מילים שלא קיימות ביוונית עתיקה. למשל, אין מילה ביוונית עתיקה בשביל רצון. אני רוצה. זו מילה שלא קיימת ביוונית העתיקה. אז איך הם מכנים רצון? אני לא יודע איך הם מכנים, אבל זה מעניין שיש דברים שלנו נראים טריוויאליים לחלוטין, שאתה רואה שזה לא נמצא בעולם המחשבה של האדם. לפעמים. יש את זה ברגע. אגב. מה? מה ניתן להגיד, לא רוצה? אני אגיד לך יותר מזה. בעברית אין מילה, בעברית עתיקה, בשביל כן. כן? כן. Yes, no. נכון? כן. אז באנגלית יש, yes, יש, no. כן. נכון? כן ולא. תחפשו בכל התנ"ך. אין המילה כן. את המילה כן. נכון. לא תמצאו. מה יש? יש לא, אבל אין כן. למה? למשל... אין מילה, נכון? כן. למשל, אם תשאל אדם, אתה רוצה תפוז? כן? נגיד, איש בתנ"ך, לא נגיד, רוצה, נגיד, חפצת, כן? התחפוץ בתפוז, מה יענה? חפצתי. אבל, כן, אבל לא כן. כן.
המילה כן לא קיימת. אז זה מבטא משהו שהיא לא קיימת? אני לא יודע אם זה, ודאי שזה מבטא משהו, אבל סתם רציתי להסביר לכם ש... תמיד צריך לזכור ש... המילה כן הוא כתוב. יכול להיות שזה בגלל להגיד את התרבות לספר. המילה כן זאת מילה מודרנית. לא. כן? כן. המשמעות, בתנ"ך המילה כן מופיע, אבל במשמעות אחרת. במובן של כך, כך, שזה כך. כן. ויעשו כן. כן. או כן, ויעס, כן, ואז הוא ויעס, כן, ויש פה עשה, כך. רגע, אבל אין חשיבה שאין אחרי המעשה. נכון, נכון, אין מחשבה מושתת. אין דבר משקר. שגם חשב על מישהי ויחשבנה. ויחשבנה אלי, ויחשבה אלי לשיקורה, נכון? כן. הוא חשב אותה, כשיקורה. ויחשיב אותה, זה הכוונה. אז מה במעשה? לא. איך שהוא שופט אותה. יש מושא של השיפוט הזה. אבל לא סתם מחשבה מנותקת. נכון, יפה. אבל מה זה לא תחמוד? לא תחמוד, מתראיך. זה כלפי מישהו. ביחס למשהו. כלפי משהו. זה לא אומר שזה... לא, לא אמרתי שזה עשייה. אמרתי שאין מחשבה מופשטת לחלוטין. זה מה שאני אומר. איזה מחשבה? אני חושבת בקירה שהיא מנותקת. לא, אין, זה באמת. שאנחנו מתרגמים לפעמים אהבה... והשאלה זה לא פיקציה. שאנחנו מדברים על מחשבה מופשטת. זהו, לא יודעת. היא חושבת שזה פיקציה. לכן העברית לא מכירה בזה. כן, מה אתה אומר? בתקופה אולי יותר מוכרת תרגמו אהבה ודבקות למחשבה, אבל אתה אומר שזה לא בכך, זאת אומרת... המילה מחשבה בימינו יש לה משמעות אחרת, כן? טוב, אולי נתקדם קצת. פה אני רוצה להגיע לפסוק למד, שהוא לדעתי חשוב. אני לא הייתי רוצה לעצור את השיעור בלי ללמוד את פסוק למד. מה, הרי את רוצה להגיד משהו? לא, זה חשוב. לא, אל תסתכלי ככה. לא, זה בסדר, מה הייתה השאלה? נו, בבקשה. כולם מבקשים, נו, יאללה. את בשידור ישיר אגב, בגלי צה"ל. אה, יאללה. לא רוצה? זה חשוב. סתם, אז רציתי להבין מה העניין של החלב והעלייה והקרב ויותר וכבד בשתי הפליות. זו שאלה נפלאה. זה? מה? מה, הרבה שעה בפני. זה? כל הדברים, ויש עוד דברים, חלת לחם, שם הנה, הכל עולה... נכון. נכון. זה לא הדברים, זה הדברים שתמיד... לא, רק בבילון. רק בו. אבל יש פה תערובת של מרכיבים של קורבן תודה, ושל קורבן חתן, ושל קורבן מילואים. זה דורפן, זה מאוד מוזר. זאת אומרת שזה ראשית כל הקורבנות. לכן עושים את הכל. הוא עושה הכל בבת אחת. כן, הוא עושה את הכל. לא, הוא עושה כל מיני דברים. הוא עושה פעם זה. למה? יש פה חלות, יש פה חלות כמו בקורבן תודה. כן. יש פה חזה ושוק כמו בקורבן חתן. יש פה חלק שכולו עולה. העולה. כן, העולה וכולי. טוב, אני רק רוצה להגיע לפסוק ל'. יש שאלה. כן, לא תשעה. לא, בסדר, לא מגיע לפסוק. כן, לא תשעה. יש כל הזמן, אני מרגישה איזשהו עניין עם הבגדים. כן. ומה המשמעות של הבגדים? וואו. זאת שאלתך מוכיחה ש... לא הייתי. שלא הייתי בשני השיעורים שעברו, נכון? אני צודק או לא? נכון, אז זה בסדר, אז א' זה לגיטימי, ב' אני לא יכול כעת להרחיב על זה, בסדר? בשלח לך לינקים. בסדר. אבל לא, באמת זה שאלה, אבל יש לו משהו. טוב, אולי נראה את פסוק למד, מה דעתכם? יאללה. שבעת ימים ילבשם הכהן תחתיו מבניו, אשר יבוא אל אוהל מועד לשרת בקודש. כלומר, הבגדים האלה, בגדי הכהונה, כשכהן נכנס לעבודה, גם בדורות הבאים, הוא צריך במשך שבעת ימים ללבוש אותם, ואחרי זה הוא משרת בקודש. מה תחתיו מבניו? מי שיבוא במקומו. תחתיו וכמובן במקומו. תחתיו. כן. כן, ויש פה גם עוד משהו, בפסוק למד זין. שבעת ימים תכפר על המזבח וקידשת אותו, והיה המזבח קודש קודשים, כל הנוגע במזבח יקדש. כלומר, הפעולה הזאת שמשה עושה, גם היא צריכה להימשך שבעת ימים, ורק אחרי שבעת ימים הוחלף משה בכהנים. מה עשו הכהנים המסכנים האלה שבעת ימים? לבשו בגדים.
לבשו בגדים, נכון? ותסתכלו בפסוק למד ה. ועשית לארון ולבניו ככה, ככל אשר ציוויתי אותך, שבעת ימים תמלא ידם. מצאנו גם משהו דומה, לפני שהכהן הגדול נכנס לעבודה ביום הכיפורים, הוא היה פורש משאר העולם במשך שבעת ימים, בלשכה נפרדת בתוך בית המקדש. שבעת ימים הוא היה יושב שם. אותו דבר, כאשר כהן היה שורף את הפרה האדומה בהר הזיתים, הוא היה פורש שבעת ימים, ואחרי זה שורף את הפרה. ואומרים שזה דבר שחוזר על עצמו מדי פעם, כמו כן גם ראינו במעמד הר סיני משהו דומה, כאשר משה עלה להר, הוא קודם כל נכנס שבעת ימים בתוך הענן, ואחרי זה עלה. ועוד משהו דומה מצאנו, כשהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, הוא קודם כל אמר לו, חכה רק רגע, אני גומר את בריאת העולם, שבעת ימים, אחרי זה תכנס לעסק. אומרים שיש איזה צורך בהקדמה של שבעה. האדם לא נברא. הוא לא התחיל לפעול משהו ממשי עד שלא עברו שבעה ימים. זאת אומרת, אפשר לומר שכל פעם שנכנסים אל היום השמיני, כלומר אל מדרגת השמונה, יש צורך בסיכום, אפילו סמלי, של כל ההיסטוריה כולה. כדי לבטא את זה שעכשיו נכנסים לעולם אחר. אז כאן אני צריך קצת להרחיב ברשותכם. יש לי כמה דקות, אז זה בסדר. באיזה יום אנחנו עכשיו? שביעי. אנחנו ביום השביעי, נכון? כמה ידעו? אנחנו ביום השביעי. כן. לפי מה שלמדנו בפרשת בראשית, וכאן אני קצת חוזר למרות שיש כאלה שכבר שמעו את זה, בסיומו של כל יום מימי בראשית, נאמר ויהי ערב ויהי בוקר יום פלוני, נכון? בסיומו של היום הראשון, התורה אומרת ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד. בסיומו של היום השני, ויהי ערב ויהי בוקר יום שני, וכך בשלישי וברביעי ובחמישי ובשישי. אחר כך התורה מספרת מה שקורה ביום השביעי, ואז היינו מצפים שבסיום התיאור יהיה כתוב ויהי ערב ויהי בוקר יום השביעי. אבל לא כך. הפסוק הזה לא קיים. מה אנחנו לומדים מזה? שהיום השביעי לא הסתיים. במילים אחרות, כל ההיסטוריה האנושית, מה שאנחנו חווים כבר מזה אלפי שנים, זה היום השביעי של הקדוש ברוך הוא. אנחנו בתוך היום השביעי. בתוך היום השביעי הזה יש כמין מסך שמבדיל, מסך הכרתי שמבדיל בין האדם לבין הבורא. אין האדם יודע את מציאות הבורא. אני יכול להתהלך בעולם הזה, ולא לדעת שיש מי שברא את העולם. זה היום השביעי. זה בועה כזאת. כמה זמן הבועה הזאת צריכה להתקיים? עד שנגיע ליום השמיני. עכשיו, יש קצת, למדנו את זה בענייני המקדש, שיש קצת יום שמיני בתוך עולמנו, זה המקדש. זאת אומרת שכאשר הכהן עומד להיכנס לעבודה בבית המקדש, הוא מכין את עצמו להיכנס אל היום השמיני, ולכן הוא צריך לעשות איזה מין חזרה גנרלית על כל שבעת ימי הבריאה, דרך ההכרה שלו. שבעת ימים הוא ממלא את ידה, ואז ביום השמיני הוא נכנס לעבודה מהמקדש. זה מובן? וזה מה שמתואר כאן. בסדר? זה כך מצטווה משה לעשות. אתה במשך שבעת ימים, אתה משתק אותם, הם רק פסיבים לחלוטין, אתה עושה בשבילם את כל העבודה. הם גמרו שבעת ימים, הם יכולים להיכנס לעבודה פנימית יותר. ביום השמיני. זה מובן? כן, בבקשה, שאלינה. זה קשור גם לשבעה... זה טוב לשאול שאלות, זה בסדר. טוב. זה קשור לשבעה ימים של אחרי מחזור, נגיד? שבעת נקיים. כן. שבעה ימים נקיים, האם זה קשור? כן, בהחלט. מצאנו כמה פעמים ספירות של שבעה. כן, מצאנו שאישה זבה סופרת שבעה נקיים, גם האיש, אחרי שמתרפא מזובו, אם היה לו מחלה כזאת, אז הוא צריך שבעת ימי נקיים. איזה זבה? זבה זה זיבת דם שלא בשעת נידתה. הגדרה מדויקת דורשת פה שיעור שלם. בסדר? וזה אולי... מחלה? מה? מחלה? לא, לא. זה לא מחלה, אבל זה זיבת דם שלא בשעת נידה. וצריך ללמוד מה המשמעות המדויקת הלכה למעשה של הדבר הזה. זה דורש שיעור שלם, מה? אצל הגבר? אצל הגבר זה מחלה. יש מחלת זיבה אצל האיש. זיבה. אבל זה דבר שברוך השם היום לא קיים.
כלומר, כמעט ולא קיים. ברפואה קוראים לזה גונוריאה. ואז הוא צריך גם כן שבעת נקיים. כמו כן, גם עם ישראל, כשיצא ממצרים, ספר שבעה שבועות. יש לנו שבעה שבועות של ספירה בין פסח לבין שבועות, גם כן שהם שבעת ימי נקיים. מה זה עושה אצל הגבר? מחלה. זה מחלה. הוא זר. הוא זר. אתה רוצה תיאורים פלסטיים אחר כך. לא בטוח שזה מעניין את כולם. אתה רוצה? יש שיעורים באנטומיה, אפשר לעשות את הכל מיני. אתה יכול לצייר אולי, הוא רוצה לצייר. דינוזאוס. הלאה. כן. טוב, אז יש בהחלט קשר בין השבעת ימים האלה. זה כמין, כלומר, ברגע שמשהו יצא מן הטבע שלו, כדי לשוב אל החיים של הקדושה, הוא צריך לעשות כאילו בריאה מחודשת. לכן יש לו שבעת ימים. בסדר? כן. ברור. זה הסיבה. רגע, מה? יש לי עוד 5 דקות שלימות. את יודעת מה זה עוד 5 דקות? תסתכל לי רגע ביציע. יש לך בעיה? כן, שלא עוד העיר החדשה. כלום, תמשיכו עכשיו. טוב, עכשיו תסתכלו בבקשה בפסוק למד חט. למד חט. כן, וזה אשר תעשה על המזבח כבשים בנשנה שניים ליום תמיד, את הכבש אחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני תעשה בין 40. מה שאנחנו קוראים כאן זה דבר הקלאסי, של מה שנקרא קורבן התמיד. מה? כפול ארוחות. לא. הקורבן הזה הוא עולה. אף אחד לא אוכל את זה. זה היה במקדש, זה הרוטינה היומית. הרוטינה היומית, כל יום שני כבשים. אחד בבוקר, אחד בערב. אחד בבוקר, אחד בערב. ככה כל יום, כל ימי המקדש. כל זמן שהמקדש קיים. אז מה אכלו שבוע? מה? אז מה אכלו 7 ימים? מה אכלו? זה לא קורבנות היחידים. זה לא, יש עוד קורבן. אם רוצים לאכול, יכולים לאכול מה שהם רוצים. מותר להם לאכול כל מה שהם, גם יוגורט הם אכלו. ומה הכוונה בתנורת הידיים 7 ימים? הכוונה שאחרי 7 ימים, הם מקבלים את התפקיד. נקרא למלא יד. לא, אמרת קודם, תמלאו ידיים. לא, למלא ידיים. אז אני מסביר, זה ביטוי מושאל שמשמעותו העברת תפקיד. להחליף מקום. חפיפה כזאת. 7 ימי חפיפה. נכון. הלאה. ויסרון, אז זה הקורבן התמיד הרגיל, ויסרון סולד בלול בשמן, כתית רבעים, ונסר רביעית עין יין, לכבש האחד, לכבש השני, תעשה. בין 40 כמנחת הבוקר, וכניסקה תעשה לה, לריח ניחוח ישל השם, עולה תמיד לדורותיכם. הנה, זה לכל הדורות, פתח אוהל מועד לפני השם, אשר יבעד לכם שמה, לדבר אליך שם. אז כלומר, הקורבן הראשון שהיה קרב במקדש כל יום, היה הכבש של התמיד של בוקר, והקורבן האחרון היה כבש של בין 40. בין שניהם אפשר להקריב כל הקורבנות שבעולם. מתי, באיזה שעה היו מקריבים את הכבש הראשון? יודעים מתי? מה? באיזה שעה היו מקריבים אותו? בנץ החמה, לא? לא, מה פתאום? בין 40, לא? לא, הראשון. בבוקר. מתי בבוקר? אחרי שעה מזורחת. לא, מה פתאום? בעלות השחר. בעלות השחר, יפה. אז היה מישהו במקדש, זה היה התפקיד שלו, היה עומד שם. על מקום גבוה, היה מסתכל על קרני השמש הראשונות. ואז הוא היה צועק, העיר, שהיו שואלים אותו, הוא היה אומר, בר קאי, ברגע שהוא רואה שם קרן ראשונה, הוא אומר, בר קאי. אז העירו פני המזרח. אז שאלו אותו, את שבחברון? כלומר, זה עירת חברון או לא עירת חברון? אם הוא אומר, זה עירת חברון, אז היו שוחטים מיד את הכבש. אבל לפני זה היו קמים בלילה עם לפידים, היו הרי כהנים ישנים בתוך המקדש, והיה אחד משומרי המקדש, התפקיד שלו היה להעיר אותם, סיפור שלם שם. כן, איפה הם היו ישנים, איפה היו עושים מה כל מה שצריך. בקיצור, כשהיה מגיע הזמן של עמוד השחר, טרח, שוחטים את הכבש, והכבש השני בין 40 זה היה שעה ורבע לפני שקיעת החמה. לא הבנתי מה ההבדל בין עלות השחר לעלות החמה. אז זה בשני דברים שונים לגמרי. רגע. מה ההבדל בין הנצח חמה לעלות השחר? הנצח חמה זה הדבר הראשון. נכון, עלות השחר. אני רוצה להגיד. עלות השחר, שמרת בלילה פעם? כן, שמרת בלילה. אז בלילה יש איזה רגע
שבו יוצאת קרן אור ראשונה מבין החשיכה. זה נקרא עלות השחר. עוד לא רואים את השמש. השמיים מתבהרים אבל. זה כמו שחשש השמש שוקעת. נהיה קר. עכשיו, יש, דהיינו, דחיל קום. יש, זה נכון שנהיה קר בדיוק בזמן הזה. יש שלב שני, הנצח המה הזה כאשר הדיסקוס מתחיל לעלות. הקרן הראשונה של השמש, הנגלית, זה נקרא הנצח המה. התנוצצות ראשונה של הדיסקוס של השמש. אז בחורף, ההפרש בין זה לזה הוא קטן. 45 דקות יכול להיות. אבל בקיץ זה יכול להיות שעתיים. שעתיים הפרש. בין הזריחה, לא, בין עלות השחר, השחר להנצח המה. הנצח המה זה ראשית הזריחה. מבחינה אסטרונומית, כשמדברים על זריחה, נגיד בלוחות אסטרונומיים, כתוב זריחה בשעה פלונית, זה לא מה שאנחנו קוראים הנצח המה, זה 6 דקות יותר מאוחר, כי זה ההתלכדות של מרכז הדיסקוס עם האופק. זאת אומרת ש... רואים חצי דיסקוס פה. מה? 6 דקות לוקח. כן, לוקח 6 דקות. מה אפשר לעשות? אז איפה היינו? כן. אבל הכבש השני, מתי? בין הארבעים. בין הארבעים. בין הארבעים זה הכוונה שעה ורבע לפני. לפני השקיעה? לפני השקיעה. חוץ מיום אחד בשנה. שיום אחד בשנה היו מקריבים אותו מאוד מוקדם, ב-12 וחצי. בצהריים. כן, בצהריים, חצי שעה אחרי הצהריים. זה היה בערב פסח. כי הרי כתוב על קורבן פסח ושחטו אותו כל גל ישראל בין הארבעים. אז זאת אומרת שאחרי קורבן התמיד, היו מקריבים את קורבן הפסח. כמה קורבנות היו מקריבים? מאות אלפים. תוך כמה? תוך 6 שעות. היה צריך לגמור את כל הסיפור הזה. מה? היו צוותים, לא סתם. יש תיאורים שם במשנה, איך היו עושים את זה. כן, מה שמעניין לראות, התיאורים במשנה במסכת פסחים, תראה איך שהיו שוחטים. תיאורים שכל הנזרה נמייתה בגלל, לא? איזה חופש? בגלל זה יש חול המועד, חופש. לא, זה לא חול המועד. לא, אחרי זה יש חול המועד, לנוח, שינוח. לא, חול המועד הם היו קוראים מאוד יותר, עוד כמה בוכתות של... היה חופש, בסדר. כל ה... היה אחר כך מימונה. מימונה. היה אחר כך מימונה. שבע שבועות הם היו נחים אחר. אחרי זה הם אכלו את הקמרה. מוחלט. הלאה. עכשיו, פסוק מן גימל. פסוק מ"ג, ונועדתי שמה לבני ישראל, ונקדש בכבודי. לא מובן מה זה. וקידשתי איתו אל מועד את המזבח ואת הארון ובניו הקדש לחייני, ושכנתי בתוך בני ישראל. והייתי להם לאלוהים, וידעו כי אני השם אלוהים, אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים, לשוכני בתוכם. אני השם אלוהיהם. אז כבר יקרה משהו, יקרה, ברגע שתעשה את זה, אומר הקדוש ברוך הוא למשה, יקרה משהו. מה יקרה? אתם יודעים מה קרה? זאת נדב בשבוע הבא. מתו נדב ואביהו. וואו. טוב, זה דבר שצריך לברר. כן, מאוד מעניין. כן. זה מזעזע. הוא ידע, הוא ידע. ויקרא. זה כמו ויקרא. אבל פה זה מתואר ככה יפה, כן? מנקדש בכבודי. כן. האם היה צריך שימותו? לא, אולי לא היה צריך. אבל... לא, אם הוא אומר שיקרה משהו. זה יקרה משהו, ונקדש בכבודי. מה זה אומר? הוא יודע מראש שזה יקרה? הקדוש ברוך הוא כן. טוב, אז זה דבר שצריך לברר אותו, להתראות שם.